בן 11, הגיע הראייר יזגיליאן למנזר הארמני בעיר העתיקה בירושלים. כמו עשרות ילדים נוצרים אחרים, הוא הגיע לשם בלי הוריו במטרה להפוך לכומר ביום מן הימים. הוריו נפרדו ממנו מתוך אמונה עמוקה שמפקידים אותו בידי הכנסייה ואנשיה. היום, 24 שנים אחרי, כשהוא גבר בן 38, מבקש הראייר להתעמת עם עברו, עם השדים שהיו בכנסייה וטרפו את ילדותו. הנה הכתבה של פז שוורץ. מרכז בית לחם מול כנסיית המולד. What about this guy here? No, it's not him. You want to call him again or no? My name is John. We're doing a documentary here at the Armenian Church, and we would like to interview you. האיש שאנחנו מחפשים הוא הכומר חת, ראש כנסיית המולד. When will you come? Maybe 10 minutes. מתחת לכובע הגדול מתחבא לו הראייר. הרבה תעצומות נפש נדרשו לו כדי להגיע לכאן, אבל עכשיו אף אחד לא ימנע ממנו מלהיכנס פנים. לא, עכשיו רק בפנים, שלא יזהה אותי, אני רוצה להראות לכם אותו. הוא מזהה אותי, כן. ברגע שהוא מזהה אותי, הוא פשוט, הוא יברח, הוא עושה בלגן, הוא ירצה להזמין משטרה ו... כן? כן. הראייר כאן בשביל דבר אחד בלבד. זה איפה שישוע נולד, ולצערנו הראש של הכנסייה פה הוא הפדופיל פסיכופת. עוד רגע התעמת בפעם הראשונה עם ראש הכנסייה, האדם שלטענתו הרס את חייו. הרוב הארמני בירושלים, רובע קטן ומסוגר. 2,500 בני הקהילה הקטנה גרים כאן בין חומות העיר העתיקה שבירושלים. בלב הרובע מנזר ארמני גדול ובו סמינר לפרחי כמורה. עשרות ילדים מגיעים לכאן בכל שנה מכל העולם לבדם. זאת תהיה הפעם הראשונה שהראייר יזעק את מה שחווה בין כותלי המנזר הארמני בילדותו. האם אתה מתכוון לענות לי תשובות אמת לשאלות שאני עתיד לשאול אותך? כן, רק אמת. הוא מוכן להישיר מבט אל מכונת הפוליגרף כדי שכולם ידעו שמילותיו אמת, ושהדברים שלפעמים נדמה שהם עולים על כל דמיון אכן קרו. האם אתה עברת אונס ופגיעה מינית מתמשכת על ידי אנשי דת במנזר הארמני בירושלים? כן. התעללות מינית מצד כמרים ואנשי דת בכירים, אונס ומציאות של תקיפות מיניות חוזרות ונשנות לאורך שנים. ולמען הסר ספק, תוצאות בדיקת הפוליגרף הראו חד משמעית שהראייר דובר אמת. האם האדם שפגע בך עדיין משמש בתפקיד בכיר בכנסייה? כן. זה, אני ככה הייתי נראה ש-12-13. הראייר הגיע לכאן מלבנון כשהיה בן 11. כעבור שנה בלבד, כשהוא רק בן 12, הוא יחווה את התקיפה המינית הראשונה. הוא לא יכל לדמיין שמי שיפגע בו יהיה האדם הבכיר ביותר בכנסייה, הארכיבישוף. ביום אחד אמר לי, תבוא אליי, איפה שהוא גר פה. לא היה שם רעש או אנשים, כלום, היה ממש שקט. אז הוא קרא לי והוא שם את היד שלו פה, כאילו בצד, והתחיל לנגוע בי. אז הוא הוריד את המכנס שלי, הוא עשה מה שהוא עשה, כאילו, והוא אמר לי, אין לך זרע? דווקא אני בגיל הזה, אני לא ידעתי מה זה זרע, כאילו, בכלל על מה הוא מדבר. אתה מנסה להגיד לו מה אתה עושה? לא יכולת לדבר. כי אני בתור ילד הייתי מוטרד, כאילו, אם הוא כרגע יזרוק אותי, אין פה עם אבא. מה אני אעשה בלי אמא ואבא? אני יוצא משם ורץ, אני לא יודע איך רצתי, ואז בשעה 3 הייתה כנסייה. בדרך כלל הוא מחייך, מדבר, כי הוא הכי גדול בכנסייה. אותו יום לא דיבר איתי, הרגשתי נטוש לגמרי.
ואחרי הפעם הזאת בעצם זה ממשיך, והפעם אדם אחר פוגע בך. כן, אחרי שנה בדיוק. את יודעת, בסמינריה אין כיסאות בחדרים שלנו, יש מיטות. ואנחנו שמבקרים חדר של מישהו אחר, בכל חדר היו 3-4 ילדים. אז היינו יושבים על המיטה. אז ההוא, הברזילאי, הוא היה בגיל 31, בסביבות 9, משהו כזה בערב, הלכתי אצלו לבקר, וזה קרה במיטה שלו, הוא אנס אותי. מאז עזב את הסמינר הוא הדחיק את הכל, עד שלפני 7 שנים בבת אחת הכל חזר אליו. הזיכרונות הרעים הציפו אותו שוב. ראייר מבין שהוא חייב לעשות משהו, הוא מחליט לצאת למסע חובק עולם, לחפש את אותם כמרים שפגעו בו. עכשיו דבר כבר לא יעצור אותו, גם לא המרחק. I was in Jerusalem for 2 years. Where in Jerusalem? In an Armenian convent. את הכומר הראשון אהב דימיטריוס ומוצא בברזיל. היום בכיר בכנסייה היוונית, אבל אז הוא היה בן 31 וראייר רק בן 13. I want to reveal you my real self. You know who really I am? You remember me? I am Rayer from the seminary. My question to you, why did you do that to me? Because I was a child and you were 30. Why did you do it? What was it? Mistake? Temptation? That's rape. It's rape, you know, against my will, because I was a child. כשהלכנו ברחוב, הוא אמר לי, excuse me. אמרתי לו, excuse me, אומרים למישהו שהולכים ברחוב, קצת נוגעים, זה בטעות, זה excuse me, אתה חייב להתנצל ממש. So what you did, it was implicit. You know very well what you did. I, as a child, tempted you? No. What temptation? Temptation is whatever put inside in your mind. But you are first the only child. So my psychology. And after you, I never with a child. No. ואז לקחתי אותו לכנסייה, ישבנו, אמרתי עכשיו, בוא נראה מה אלוהים יגיד לך. הוא אומר, מה אתה רוצה שאני אגיד לך עכשיו? אמרתי, מה אלוהים יגיד שאתה אונס ילד? הוא אומר, מה אתה רוצה ממנה? אתה רוצה כסף? בגלל זה אתה פה. אמרתי, אתה יודע מה אני רוצה? שתפסיק לפגוע בילדים. זה המטרה שלי. Apologize. נרוצ'ון בחנטרם. I am very bad You feel bad about it. about this, and I don't want never be make another time this. To a child. Yeah. 31 doing to a 14-year-old, it is pedophilia. I know. The You were act attracted I to pedophile. children at my age No, sometime? no. You know that now, after that abuse, I disgust myself. I don't love my body. Yeah, I know. It takes me days till I take shower to brush my teeth. It's very difficult. Anyway, so... אתה גרמת לו להודות. כן, בטח. הוא הצטער באמת? 1991. לא מאמין בהם, שקרנים. ברגע שמלאו לו 38, אנחנו בבעיה מבחינת הדין הישראלי, אבל אנחנו לא שוקטים על שמרנו, ואני מסכימה ללכת איתו על זה עד הסוף, לנסות בכל זאת ולהגיע אפילו אם צריך עד לבית המשפט העליון, ואם צריך גם לבתי משפט אחרים ברחבי העולם, במקומות שבהם ההתיישנות יותר רחבה. בחדר ההוא שם למעלה, איפה שיש חלון. החלון הזה? החלון הזה שמסתכל עלינו, ומשם חשבתי שאנשים רואים מפה מה שקורה. אז עד עכשיו לעמוד בשבילי פה זה כאילו אנשים רואים אותי, זה הבושות. ואני חושבת על זה על ילד בן 12, 13, בדיוק. שרץ למטה. משם למטה ויוצא מפה ומגיע לסמינריה בחזרה, וזה סוף העולם לילד הזה. ברגעים האיומים האלה שבהם ראייר בן ה-14 נאנס בחדר שבסמינר, כומר אחר מציץ בנעשה מהדלת.
הכומר הזה הוא אהב חת, והוא יהפוך לסיוט של הרייר. לטענתו במשך שנים הוא אנס אותו ועשה בו מעשים סדיסטיים. הוא ממש פסיכופת והוא כל הזמן שיקר. אז הוא התחיל להשתמש בי, הוא אמר לי, לך יש איידס עכשיו, מחלת איידס, ואני צריך לרפא אותך. ואז שם התחיל כל ההתעללות מינית ממנו. ברגע הזו אני מת בפנים, אני מת מפחד. מה אנשים יגידו עליי? יש לי איידס וזה אשמתי, ואני מת מבפנים, מבושה, אשמה, שעד היום אני סובל מבושה ואשמה. רוב התיאורים קשים מכדי להעבירם למסך, מחמירים וצובטים את הלב. Listen, he might see me from up. So you go first and knock on the door, I'm coming next. למרות הפחד, הרייר מחליט שהוא מוכן. במשך שנים הוא צפה באב חת מן הצד וראה איך מי שהפך לסיוט של חייו מכהן היום באחד התפקידים הרגישים בעולם, ראש כנסיית המולד שבבית לחם. לעשות זריז לפני שיגיעו מהכנסייה, לעשות זריז. אלא שהאב חת לא מרבה לצאת מהכנסייה ואנחנו נכנסים פנימה. השעה היא 8:30 בדיוק בעיצומו של טקס המיסה הארמני. הוא אמר לי, הוא הלך לרופא שיניים, אבל אולי נתפוס אותו שם משהו. I wanted to ask you about a guy named Ryer. Do you know his name? Take this. Ryer. Who's Ryer? Yeah, he is the pedophile, psychopath pedophile. Do you know him? He raped me. Do you know him? Of course he knows me. Tu n-ai terminat? Ajo. Egan kezi në garecin këvor inzi për në parecir. We came to make photo that he raped me. Go out from here. So this guy is the head of the church and he raped me and look how he behaves with me. So why did you rape me? Go out Why? from me. Why? Please stop and go out from here. Why do you want us to go out? Out from here. You want to say sorry what you did to me? Go out from here. You don't want to say sorry? Go out from You here. don't want to say sorry? Hello. Go out from here, I tell you. Yalla. Don't touch me, don't touch me. Yalla. Գշարնագես կոր պանանել բզիկներուն, լեզու անել, գանես կոր լեզու, միկրոբ. למה היה חשוב לך לשמוע מהם את הסליחה? זה היה חשוב לי שיגידו סליחה לילד הפנימי שלי. למה? כי הוא נפגע והוא רוצה שינצלו מולו. וילד הפנימי שלי הוא יישאר פצוע לכל החיים. זה משהו ברור. כי זה טראומות של שנים. תגיד, אתה לא מפחד לצאת למלחמה הזאת? זה אתה לבד מול 3 כנסיות. זה כוח עצום, אתה לא מפחד? הנזק כבר נגרם. יותר גרוע מזה, מה יקרה? לדאבוננו הגורמים כולם סירבו למסור את תגובתם לדברים. ערב טוב לך פז שוורץ, היכן עומד ההליך המשפטי? כן, אז כאמור ישנה בעיית התיישנות על הטענות והתלונה של רייר על המעשים שבוצעו בו בארץ, עברו יותר מ-20 שנה, אבל זה לא עוצר את עורכת הדין רוני אלוני, שפונה גם לשגרירות צרפת וגם ברזיל, וחקירה פלילית נפתחת במדינות האלה, וגם מכתב נשלח ליועץ המשפטי לממשלה בישראל כדי שתיפתח גם כאן חקירה. אבל מה שמצער באמת בסיפור הזה, שמדובר במנזר, בעשרות ילדים שמגיעים לכאן מדי שנה ללא כל פיקוח סוציאלי על מה שקורה איתם, ורייר מספר לנו שכבר לפני 6 שנים הוא פונה לגורמים בכירים בכנסייה, הוא מספר להם על כל הטענות שלו, והם לטענתו שומעים, הם אומרים לנו ידענו, אבל לא עושים דבר. מתעלמים. תודה רבה לך פז.